אין יום שאני לא נזכר בו, שאני לא חי אותו. והנה על ידי קיום הדברים הנ"ל, להיות גופו נבזה מעיניו, רק שמחתו תהיה שמחת הנפש לבדה, זה רפאל בו. עבדנו במסעדת האבז באור יהודה. רפאל היה כל פעם ככה נעלם, מדי פעם לא היינו מבינים את הסיפור. רפאל סיפר, תשמעו, אני לא רוצה לערב אתכם פה ושם, סכנה, לא רוצה... עד שהוא סיפר לי, הוא אומר, תשמע, אני מתנדב בלב לאחים. יש סיפור על בחורה בת 16 היא הייתה, שזה ערבי אחד, שהוא הכיר אותה, התחתן איתה אצל קאדי, וקיבל אישור שהייה בישראל, והם חיים עכשיו בצורה כזאת שנותן לה סמים ומשדל אותה לכל מיני דברים, והם חיים היום בישראל. ואמא שלה כל היום בוכה לי ומשגעת אותי, ואני מקבל כל הזמן טלפונים ולא היינו מבינים מה הסיפור. אמרתי לו, אוקיי, נו, ומה אתה רוצה לעשות? צריך להפריד ביניהם. אמא שלה התקשרה אליי ואמרה לי איפה הם נמצאים. זאת אומרת, יש לי כתובת. אבל צריך לעשות משהו, לגרום לו לעזוב אותה. אמרתי, תשמע רפאל, זה לא משחק ילדים. אנחנו לא בסיטואציה פשוטה מה שאתה מתאר. איפה זה נמצא? זה נמצא ברחוב רבי טרפון, בשכונת התקווה, בדרום תל אביב. הם נמצאים שמה, יש לי כתובת מדויקת. אמרתי אותה, גנוב, תסתכל כרגע, יש לנו פה משטרה, רחובות, איפה, מה נעשה? אבל הוא היה כל כך להוט באמת לבוא ולעזור. כשילד מגיע לעולם, הוא נולד עם מתנות שלו, שהקדוש ברוך הוא טובע בהם, את המידותיו. והם המידות שהן הופכות להיות דף משימות החיים. וזה מה שראיתי אצל רפאל, כשהוא היה ילד קטן, שהוא הגיע עם משימת חיים, משימה של חסד שהיה שופע ממנו. אנחנו גרנו בבני ברק וביקרנו בגינה, ופתאום אנחנו שומעים קול בכי של ילד. זה היה מאוד מאוד צורם. וברגע שומעים את האימא שצועקת, תגיד לי כמה פעמים אנחנו נקנה לך נעליים, אתה כל כך הרבה פעמים מאבד אותם. והיא מחפשת וכועסת. ורפאל שואל אותי, אמא, למה הילד הזה בוכה? אז סיפרתי לו, אמרתי לו שהילד איבד נעליו. ואמא כועסת שהוא לא מספיק אחראי, היה אחראי. הילד בגיל 3.5 מתיישב על הארץ, חולץ את נעליו, מחבר אותם לשניים, מביא לילד, ואומר לו, אתה יודע, יש לי עוד נעלי שבת, וזה הנעליים שאני מביא לך, קח אותם. כל האימהות שישבו שם ממש התפעלו. אני זוכרת שגם אני התפעלתי. הוא היה סך הכל ילד צעיר, מה כבר ילד מבין? אבל הוא הרגיש את זה וכאב את הכאב הזה. הייתה שם אישה מבוגרת, סבתא. היא קמה וניגשה אליי. תדעי לך שהילד הזה הוא ממש ילד בעל חסד. זכית בילד גדול. רפאל אמר, תשמעו, אנחנו הולכים למשהו שאם קורה משהו, אתם הולכים לאכול אותה, זה כלב, יש פה סיכון, וזה חטיפה וכו' וכו'. ממש הזהיר אותנו, אני זוכר את זה. ממש אמרנו, תשמעו, אני לא לוקח אחריות על אף אחד, אבל היינו להוטים, כאילו הסיפור מאוד נגע ללב. רפאל מדבר עם האמא, אמא בוכה בפלאפון, מספר את כל הסיטואציה שעוברת עליה. ידענו שהוא מתעסק עם סמים, אז החלטנו שמה שאנחנו נעשה, אנחנו נתחזה לשוטרים. אז אמרנו, נבוא ונעצור אותו. כאילו אנחנו עוצרים אותו על שימוש וסחר בסמים. הוא בעצם התחתן איתה אצל קאדי, קיבל אישור שהייה. ברגע שנעביר אותו את הגדר ההפרדה, ניקח לו את התעודות, כדי ליצור תעודות חדשות, ייקח זמן, ואז זה זמן טוב להפריד ביניהם. כי ברגע שהם לא נשואים, אין לו אישור שהייה. אז זה לא היה בזמן כמו עכשיו, שהגדר הפרדה היא פרוצה לכל עבר. אז באמת גדר הפרדה הייתה גדר הפרדה. הכרתי את הילד הזה של נתינה, והוא ראה את זה בתוך החנות. היה לי כזה מנהג בימי שישי לחלק לכל מיני משפחות. לרפאל גם נכנס אותו הג'וק, ורפאל לא רצה פעם בחודש, אלא פעם בשבוע הוא רצה שאני אשלם לו, והיה מביא את המשפחות, ועם הכסף הזה היה קונה למשפחות. זה לא איזה סיפור שאני מספר לכם של הבעל שם טוב. 4, 5, 6 משפחות, ומהכסף של העבודה של הזיעה שלו, היה משלם להם את המצרכים לשבת. וזה היה רפאל. פה מחלקים למעשה למשפחות נזקקות, אוכל, מצרכים,
לבערך 50 משפחות כל שבוע. אבל כשפתח מסעדה ברמת גן, כל יום חמישי בסביבות 4:30, היה מגיע לפה פעילות גדולות של בשר בקר, והוא לא היה שואל מה צריך לעשות. עכשיו ניגש, מרים, לקח את הכפרות, הוא אומר לי, מה אתה עושה ממני צחוק? מה זה עם כפית? צריך תביא עם היד, ללכת לעשות כל הוויטמינים. הוא היה חוזר מרינה וייס מהחלוקת סלים וכל זה, הוא היה מגיע הביתה להכין את כל הסלטים, את כל סעודות שבת, כדי שאמא שלי לא תטרח, הכיבוד הורים אצלו היה ערך עליון ברמה... עכשיו היום זה שיש לי קייטרינג, זה כל האהבה לאוכל, כל הרצון הזה לראות אנשים נהנים וזה, זה נולד ממנו, מרפאל. רפאל היה טבח, מדהים, והיה לו מסעדה משלו גם, ואיפה זה פוגש אותי בילדות. הוא היה חוזר מרינה וייס, ממש מאוחר בלילה, אז הייתי, תוך כדי שנה שומע טקטוקים כאלה של סכין נוקש על קרש חיתוך, הייתי קם מזה, שם אותי על השיש, אני הייתי טועם את כל האוכל. ישראל חסר מלח, ישראל חסר זה, ישראל חסר זה, ישראל בו היום הכנתי משהו חדש, תטעם את זה. הגענו לשם, תעצור על שימוש וסחר בסמים, 2 לפנות בוקר. רבי טרפון, שכונת התקווה, מקום שהוא... אם כאילו מגיע עכשיו סיטואציה, צעקה הכי קטנה, לא משנה מה, תפסו אותנו, אין סיכוי. הכל בניינים אחד ליד השני, תחנה תפתח ליד, אל תשאר. סייעתא דשמיא הוא בא איתנו כמו טאטאלה, נכנס לאוטו כמו טאטאלה, לא התווכח, נכנס לאוטו, התחלנו בנסיעה לכיוון השטחים. ואני הנהג, אני קולט פתאום רוח פרצים מטורפת נכנסת לאוטו, ובמראה שלי אני רואה בן אדם עומד בקו 0, אחי. אני רואה בן אדם אף, כמו שאתה רואה בסרטים אף באוויר, אני רואה בן אדם אף באוויר. קרה סיטואציה שבעצם לא... תוך האוטו הוא כבר הבין את המצב, כי רפאל כבר הוריד את הכובע, שם כיפה, הוא כבר קלט שבעצם זה לא משטרה, ולא היה, הדלת לא הייתה סגורה, והוא ניסה לקפוץ מהאוטו באמצע הנסיעה, אני מדבר איתך על 100 קמ"ש. אז הוא ניסה, הוא פתח את הדלת וקפץ. מאחור הרכבים כבר קלטו את הסיטואציה, אנחנו הבנו שגילו, ברחו מפה. רפי זוהר עבד אצלי 2 שנים. אחד הדברים המעניינים שקורים בחתונות, מי שמכיר בחתונות בבני ברק או בירושלים, יש חלק מההוואי של החתונות, יש גם את פושטי היד, אלה שאוספי תרומות למיניהם. ורפי היה מסתכל מדי פעם מהצד, וראה יום אחד אותי נותן שטר של 20 שקל לפושט יד. ככה הוא ראה את זה כמה פעמים, ויום אחד הוא ניגש אליי ואומר לי, למה אתה נותן רק לאחד? אמרתי לו, תשמע רפי, אני לא יכול עכשיו לתת לכולם 20 שקל. אוקיי, הראשון שמגיע, אני נותן לו. הוא אומר, אבל יש חבר'ה שמגיעים אליך, ומה אתה אומר להם? או אתה נותן להם את הרגשה שהם לא קיבלו? כאילו, אתה עושה להם, כאילו, נגמר לי? אמרתי לו, למה רפי, מה אתה מציע? הוא אומר, במקום 20 שקל, תן לכל אחד 5 שקלים. 4 קבצנים ייהנו. חשיבה של אחד שרוצה לתת. בסיפור הזה היינו צריכים לתפוס איזשהו ערבי בן מיעוטים, סוחר סמים ממזרח ירושלים. איך שהוא יוצא מהכפר שלו, צריכים לתפוס אותו, לקחת לו את המפתחות, הצרור, מפתחות של האוטו שלו, ובצרור, במפתחות האלה יש מפתח שהוא נעל איזה בחורה בתוך אוטובוס שהוא גר בו. בחורה יהודייה הייתה חברה שלו, והיא גרה איתו שמה 4 חודשים, והיא ניסתה כבר להיפרד ממנו, זה לא הלך לה. אז היא באיזשהו שלב, היא התקשרה לארגון. נסענו לכיוון הכפר, ואמרתי לו, תשמע, זה כביש חד סטרי צר. אני עושה את עצמי תקוע בדרך, לא יכול לנסוע, הוא יהיה חייב לעצור. כשהוא יוצא מהכפר, הוא יהיה חייב לעצור. ואז אתה יוצא עם ג'ריקן, עושה לו ככה, צמא לו כאילו אתה צריך דלק או מים. עכשיו אתה לא מדבר ערבית, זה בעיה. אני מדבר כן ערבית, זה טוב. אמר לי, אל תדאג, אני משחק אותה אילם. אילם. אמרתי לו, תשמע, יצירתי, צ'יק צ'ק שלב את האבן. הרכב מגיע
הבן אדם מגיע אלינו, אני מזהה אותו, אני אומר לו זהו, הוא יוצא מהרכב, עושה לו ככה, הוא ניסה לדבר איתו כמה מילים, הוא פתח לו את האוטו ובא לדלת של הנהג, חיבק אותו וחנק אותו. והוא לא יודע מה קורה לו, והוא מתחיל להשתולל, לצעוק, לדפוק בשמשות. אני חברתי אליו, שתינו ביחד, נכנסנו לאוטו שלו, נסענו עוד איזה 350 מטר באיזה גבעה בתוך הר. נכנסנו לשם עם האוטו שלו, את שלי השארנו שם. אמרתי לו, תשמע, תישאר אתה פה, אתה לא עוזב אותו, אני מכיר איפה האוטובוס נמצא. בחצר של המשפחה שלו. עכשיו, אם אני יבוא עם האוטו שלי, זה יהיה חשוב. לקחתי את האוטו שלו, השארתי את רפאל איתו ביחד קשור, הגעתי לחצר של ההורים שלו, פתחתי את המנעול, הבחורה לא הבינה מה קורה. היא רואה את האוטו של החבר שלה, והוא לא נמצא, ובא מישהו אחר, פותח את הדלת ואומר לה בואי. זה מה שהיה. פתחתי את הדלת, העליתי אותה לאוטו, והיא לא מבינה מה קורה סביבה, היא בוכה, צועקת, ולא מבינה כלום מה קורה. לקחנו את הבחורה לאותו אנשים שאני צריך להפקיד אותה אצלהם, ובזה נגמר הסיפור. כשחזרנו, אז הממונים עליי שביקשו ממני לעשות את מה שעשיתי, אז הכרתי להם אותו. ואמרתי להם, חבר'ה, כמה שאתם מכירים אותי, זה עבר אותי ואני צריך להיות התלמיד שלו. אומרים לי, עד כדי כך? אמרתי להם, כן. רפאל, לא, אני פוגש אותו לפני בין 15 ל-20 שנה, עבדנו תקופה ביחד. ואז הוא אמר לי, הרב מיכאל, בוא תעביר אצלי שיעור. וכמה חבר'ה אמרנו, בסדר, קבענו כל יום שלישי שיעור אצל רפאל. מגיעים ביום השלישי הראשון, 30-40 חבר'ה, אמר לי כמה חבר'ה. וכל הזמן רץ, וזז, ומגיש, ומביא, והולך, ובא, זה היה שיעורים, אנשים פשוט יצאו משם מחוזקים, יצאו משם אחר כך עם סקלים יותר מאוחר, וכולי. פתאום בערך בסיוון, תשס"ח. אמא שלו התקשרה אליי, ואומרת, רפי נעלם. אמרתי לה, מה זאת אומרת נעלם? היא אומרת, הוא נעלם ואנחנו מחפשים אותו. ואז אני אומר לה, בסדר, נו מה, שטויות, הוא יחזור, מה העניין? כאילו... אז עוד יום ועוד יום. זו תקופה מאוד חשוכה. אני זוכרת שהיינו הולכים לחפש אותו. ואז פעם אחת שהלכנו לחפש אותו ליד מושב אחיעזר. זה היה משהו, הגענו לשם בסביבות 12 בלילה, עד איזה 4 לפנות בוקר, פשוט חיפשנו אותו. והייתי בטוחה שאנחנו נחזור איתו. אין מצב שהקדוש ברוך הוא עושה את זה. אני לא האמנתי שאדם עם ארסנל של כל כך הרבה מצוות, כיבוד הורים, שזה אריכות ימים, חסד, שעולם חסד ייבנה, כאילו כל העולם היהדות כאילו מושתת על המצוות האלה, שקדוש ברוך הוא יכול לקחת דמות כל כך משמעותית, שעשתה כל כך הרבה מצוות, זה לא היה הגיוני לי. והוא לא חזר, הוא פשוט לא חזר באותו לילה. זה היה נראה לי הבום הראשון, שאיפשהו שם בתת מודע אולי, התחיל לחלחל ההבנה שהוא לא יחזור. ואז התחיל כל הרחש בחש בשכונה, שרפי נעלם ומחפשים אותו וטלפונים עד שהגיעה השמועה שמצאו אותו ללא רוח חיים. אני לא זוכר את רפאל כמשהו של פטירה או משהו של... צריך לזכור אותו חי, ככה הוא היה ומבחינתי ככה הוא יישאר, זה הסיטואציה מבחינתי. אני נוצר בליבי את הדברים הטובים, החיים הטובים שהיינו חיים. רפאל הוא ילד בעל חסד, חמלה, ובעיקר גם ענווה כלפי הקדוש ברוך הוא, ביטחון בבורא עולם בלבד. זה היה רפאל, ויראת שמיים, זה היה רפאל. הרבה עוצמה, הרבה שמחה,
זה נר שלא יכבה, גם אם הוא לא נמצא איתנו. אני זוכר שרפאל כל פעם היה רואה אותי, היה משמח אותי. היה מרים לי את המורל, היה מרים אותי ללמעלה. תמיד הוא היה לוקח את האנשים החלשים ומרים אותם גבוה. זה מה שלקחתי דוגמה ממנו. זה היה לו נפש רוחני ומידות שלא הכרתי יותר בלתה. הוא היה באמת מישהו שנשמע כמו אגדה שאין היום. אני לא מכיר מישהו כזה. טבע הטוב להיטיב. אולי זה יישמע קצת יומרני, חז"ל אומרים שמידת החסד נתקנה באברהם אבינו, כי היא אומרת מיום שאברהם אבינו נמצא בעולם, אז אני מרגישה לא כל כך משמעותית עם כזאת נתינה וכזאת אהבה לזולת כמו אברהם אבינו. אז נכון, חייב אדם לומר תמיד מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, ולא שמישהו מאיתנו מתיימר להיות במדרגה הזאת, אבל אני בהחלט חושב שנוכחותו של רפאל בעולם הביאה לקנאה של מידת החסד ברפאל.